שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים. כן, שוב, יגאל מי, יגאל סמטויד, מביא לכם מוצר מגניב שכל כך התלהבתי ממנו, כל הכבוד לזורו שהם ימצאו את הדבר הזה. אז קודם כל תודה ענקית לחברת דיאמנט צעצועים ששלחו לי את האקדח המגניב הזה של, מסדרת האקשוט של חברת זורו, כדי שאוכל לזכור אותם עבורכם. אז אקדח כמו אקדח נאף לכל דבר, אנחנו סקרנו מלא כאלה, יש שלוש חברות באמת איכותיות שמייצרות רובי ספוג. אוקיי, פגשנו הרבה את נרף, פגשנו גם את זורו ובאזביל לדעתי. אוקיי, זה שלושת החברות המבילות. אבל אני כל כך כל כך, בוא נגיד ככה, גאה אפילו להגיד לכם, ברעיון המטורף שזורו עשו פה. אוקיי, אנחנו מכירים כל כך הרבה רובים, הם בסופו של דבר דומים בביצועים היום, אפילו בפיצ'רים, מחסניות מתהפכות, במקרה הזה. אבל מה הם עשו? הם אמרו, בואו ניקח את זה צעד קדימה. על מה אנחנו היום במשחקי רשת נלחמים כל הזמן? על סקינים! מי שמשחק Warzone, מי שמשחק Fortnite, Valorant, CSGO, לא משנה. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את הסקינים שלנו, והם אמרו, חבר'ה, למה שלא נבדל את המוצר שלנו מאחרים? וניתן לקהל שלנו, בעצם לקונים שלנו, את אותו רובה בצבעים שונים. תבחרו סקין כמו שבא לכם. אז היום אנחנו סוקרים את הרובה שנקרא Dread, אימה, חברים. והאימה הזאת מגיעה לנו, אתם מוכנים, בשבעה סקינים שונים, חברים. רגע, ואיזה סקין אנחנו קיבלנו? בואו נראה. ואנחנו בעצם קיבלנו פה את הגרסה שהיא מאוד מאוד קומיקסית, בדיוק מדהים לי, אוקיי? וזה נקרא הבום. חבר'ה, הם שיפרו את האריזות שלהם, זה נראה הרבה יותר יפה מהאריזות הקודמות, זה פשוט נראה יפה חברים, ותראו איזה רובה מגניב. ומעבר לכל, חברים, זה גם כמובן רובה מאוד מאוד איכותי. יאללה, בואו נפתח ופשוט נוציא מהאריזה, זה יוצא די בקלות, יש פלסטיקים כאלה. אוקיי, חבר'ה, איזה מגניב הדבר הזה. וואו. תקשיבו, איזה יופי, תסתכלו על הייצור המטורף הזה. אוקיי, אז בצד הזה ישנו פה אקשוט, בום, כתוב פה בם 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 עם אש. תראו איזה יופי, קושן, RBX, אוגו, כאילו, וואו. זה פשוט ייצור מגניב חברים, וואו, וזה כמו ברולטה רוסית, זה מסתובב. איזה יופי, ופה יש לנו בעצם את איך זה נקרא, הידית שלנו, בשביל לפתוח את זה ולהחליף את המחסנית תוך כדי. עכשיו, מה הקטע היפה בדבר הזה? בכלל, זה גם רובה מאוד מאוד פרקטי, למה? יש פה בקנה שישה כדורים, חברים. רגע, זאת הצליחה. יש לזה קיק. שימו לב, הם גם חשבו על הכל, גם שאני מותח את זה, זה עדיין ממשיך את הבוף. תראו איזה יופי, עדיין לא תוציאו. מגניב. אז יש לנו בעצם כמה שישה כדורים באחד? כן, שישה בכל אחד. וכשסיימתי לראות את האחד מהם, אני פותח את זה, ו... עם היד משלים את הפעולה ועובד עם אלה. עכשיו, בזמן שאני מגן על עצמי עם אלה, אני יכול להטיל את אלה. זה כאילו ירי אינסופי, וזה הקטע מגניב. הוא מרגיש מצוין ביד, בכלל אני מת על העיצוב הזה, אוקיי? שני טריגרים, אחד פה, אחד פה. יש פה מקום לחבר סלינג, רצועה. גם פה מקום לחבר רצועה, אז אני יכול לשים את זה איך שאני רוצה. קיצור, ממש ממש יפה חברים. עוד משהו שמגיע עם זה, זה כמובן הכדורים. בואו נוציא את זה. גם הכדורים האלה, הייתי אומר שהם חדשים לי, אוקיי? אני לא מכיר את הייצוב הזה, זה ייצוב חדש. יש כאלה שקוראים לזה ייצוב באפל, אוקיי? בגלל כל החורים פה. פלסטיק קשיח, גומי מצוין. יאללה, בואו נתחיל בעצם לטעון את הרובה הזה. יש לו שפן ניסיונות, וזה הצלם שלי שהוא פה יודע, תוך כדי אני רואה אותו כבר מתבטל בכיסאו. תנסה לבגוד. כי הוא יודע מה יהיה, הוא נותן לי מטרה קטנה שאני אגע בה בתקווה שאני באמת אראה למטרה הזאת ולא עליו. הוא טועה כמובן, חברים. אוקיי? שישה כדורים טענו פה, זה כבר מוכן לירי, ונטען. שישה כדורים פה, בעצם קיבלנו באריזה הזאת 12 כדורים. תכף נבדוק את העסק הזה יורה, הרגשה שלי מאוד טובה. אגב, זה גם מאוד יפה שהטופים של הכדורים הם שקופים. אני חושב שזה מוסיף, אני חושב שזה ייצור הכי יפה שהיה עד עכשיו בכלל לרובים מהסוג הזה. טוב, נשאר לדרוך.
לכוון, אל תדאג צלמוס, זה הראשונים לא עליך. וואו, זה יורד, פשוט מצוין ומדויק. צלמוס, שורות בטוסי, הוא הרגיש את זה, זה מצוין. וכשאני רוצה, או נגברים על הכדורים, הופ, ואני כבר מוכן לירד. בזמן הזה, איתי מביא לי כבר את הכדורים האחרים, תן לי אותם רגע, אני אראה לכם. ובזמן שאני יורה או מגן על עצמי פה, אני יכול בינתיים לדרוך, או יותר נכון, למלא את הטופ שלמטה. וואו, איזה יופי. פשוט אינובציה מטורפת. מה אני אגיד לכם, אם כך אוהב שחברה לוקחת משהו שקיים, מחדש אותו בצורה שאתה רוצה. וואו, אני מזיז רירה רובה, זה פשוט מדהים. אז חברים, תקשבו לי בבקשה בתגובות, מה אתם חושבים על הדרד, האימה המטורף הזה בעיצוב של בום. אגב, יש אחד שנקרא וורזון, אלקטרו, קיו, קאמו, קאמו פלאש, כלומר סקייץ' ואלפה זון. אוקיי, צפרו בתגובות למטה מה אתם חושבים עליו. אם אהבתם את הסקירה שלי, כמובן שימו לייק, תרשמו לערוץ, ואתם עדיין לא שומעים. כאן אתם מיגל מיגל סמטויס. תודה שהתקטענו, ונפגש בסיפור הבא, ועוד משהו קטן, יש עוד תגובים. זה גדול! שבוע הבא. ביי!